נסיך על הירח, כתבה ריקי זקן. כבשה אחת בשדה ביקשה בכל כוחה, קח אותי איתך. כי הבית ראה, אמרה הכבשה, חבריי הכבשים ישנים, בוא נלך לטייל פן העיר, אם תרצה קח אותי איתך לעיר. כבשה קטנה שובבונת, לא נרדמת הקטנטונת, והיא רצה בטלטלי המקפצים, ואני עושה לה עם האצבע, כבשונת שקט, פן העיר את האחרים. ומה פתאום ואיך קרה שכל הכבשים נרדמו ואת ערה? ספרי כבשונת, מה קרה? סיפרה הכבשה שהיא התעוררה, ראה משמיים, הקפיץ אותה נורא, ראתה את חבריה הכבשים לצד השני מתהפכים, ובשינה עמוקה ממשיכים. אמרה הכבשה, גם אני מהרעם שכחתי, ודע לך מהרעם כלל לא פחדתי, הרעם רק העיר אותי, אז התעוררתי. בא, נלך לטייל, מבקשת הכבשה, נלך פן העיר, אם תרצה קח אותי איתך לעיר. ואיך תסתדרי בעיר כבשונת, העיר גדולה ואת קטנטונת? טוב, הסכימה הכבשה שנשאר, ביקשה, ספר לי, ספר, מדוע אתה ער? הבית, חבריי הכבשים ישנים, ספר בשקט, בן העיר, אחר כך אם תרצה, קח אותי איתך, לעיר. אמרה הכבשה שיש לה חשק לשיר. ואני אומר לך כבשונת, זה זמן מנוחה, הצטרפי לחברייך ונומי לך. בינתיים אספר לך על נסיך קטן שהלך והלך עד שהגיע לירח. מה מצא לו נסיך קטן על הירח, והאם הירח צוחק? שאלה הכבשה עם פה מפהק. על הירח, בשביל הכוכבים, מצא לו שם נסיך, חברה אמיתית. על הירח, מאחורי העננה, נסיך מצא כבשה קטנה. והוא כתף לכוכב, ונתן בידה, והלך, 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 על הירח.